הצטרפת אלינו לפרק סיום העונה של דיאלוגים מהמרפסת. בפרק האחרון יצאתי לפגוש את החבר'ה ממורשה. אותם חבר'ה שדור עזב. צחקתי איתם, התרגשתי איתם, בכיתי איתם. והנה לכם, דוקו מרגש. בואו נתחיל. נסעתי לרמת השרון, לפגוש את חברותיו הקרובות מהילדות, נוי ולי. כשרק הגעתי, ראיתי שתי בחורות רציניות, אך לא העזתי לעלות בדעתי כמה הבנות השבריריות שכאן סבלו בתקופה האחרונה. שלום לי, שלום נוי. אז בעצם קראתם לי לפה שאני אתעד את האירוע שדור עוזב. אז בואו תספרו לי קצת. איך הכל התחיל? הכל התחיל בתיכון בעצם. אני עוד הכרתי את דור מהיסודי, אבל בתיכון, שם אנחנו ממש התחברנו. אנחנו היינו הרי לא יוצאים לחצר. אנחנו יושבים ככה בכיתה, וגם דור היה יושב שם. וזהו, ופשוט שם, בין כותלי הכיתה, החברות התחילה לפרוח לה, מה אני אגיד לך? אני לא הייתי איתם בכיתה. אני הייתי מצטרפת בהפסקות. בכלל, בבית ספר היינו בורחים כאילו מהשיעורים והולכים לשבת בקתדרה, לעשן. אז כל הזמן היינו, את יודעת, כל הזמן היה אומר לנו, אל תעשנו, זה לא בריא, תזרקו את הסיגריות, למה אתן צריכות את זה? נוי, זאת אומרת שהתחלתם לשים לב לסימנים שהעידו על העזיבה שלו כבר אז? כשאת אומרת את זה ככה? כן. כן. אני כאילו בנוסף תזרקו את הסיגריות, תעזבו, זה לא בשבילכם, אז הוא אמר לנו גם למה לא לעשן, למה זה לא בריא לנו לעשן. זה הורס לכם את התאים בגוף, ובאמת הקטן, הגדול, כל הזמן הוא אמר לנו. זה למה זה לא בריא ולריאות ולדברים, באמת, כל דבר. אני מבינה. החברות התחילה בתיכון, והיה ברור כבר שם שלעולם לא תיגמר. החבורה גדלה ואנשים הלכו וחזרו, הצטרפו ועזבו. לנוי ולי עוד נחזור בהמשך. אך קודם רציתי לשמוע את סתיו ומאי, שנכנסו לעניין בשלב מאוחר יותר. סתיו, מאי, שלום, ותודה שהסכמתם להתראיין לתוכניתנו. בכיף, מה זה דור? דור זה אותו מה? מה קרה לך? סתיו, אני רוצה לשמוע אותך. ספר לי קצת על הקשר שלך ושל דור. אני אגיד לך. דור זה יותר ממך. כן, אבל תפרט לי קצת, אני רוצה להבין לעומק. תשמעי, הקשר שלי ושל דור הוא נורא מיוחד. מה לא היינו עושים ביחד? היינו במכון כושר עם הרגל הפצועה שלו. היינו תופסים פוקימונים ביחד. ננצח אותו בסוני. אוכל איתו למנגס, והכי חשוב, עושים קוקיות ביחד. מה יש לך לומר על זה? דור וסתיו חברים ממש טובים. לפעמים בתור בת זוג של סתיו הייתי מקנה, הוא לא היה מוצא לי זמן, כל הזמן עם דור, כל הזמן עשו, יש להם תוכניות ביחד, יוצאים ביחד. האנשים הבאים שיצאתי לראיין העדיפו להישאר בזהות בדויה. בואו נשמע מה שהם אמרו. ואני אגיד לך את האמת, יש בי הקלה שדור טס. יהיה לחבר שלי יותר זמן אליי, אני אהיה בחורה יותר מאושרת. הוא יותר השקיע בי, יוציא אותי למסעדות, ליומנגס, יעשה איתי כושר, יישן איתי בלילה ולא יחזור בשעות מאוחרות כי הוא כל הזמן יצא עם דור. אני לא רואה את החיים שלי בלעדיו. יש לנו אפילו שם קוד, ילדה קטנה עם קוקיות. היינו עושים צמות ביחד. עם מי אני אעשה את זה עכשיו? עם חברה שלי? היא לא מבינה אותי. היי עמית, מה נשמע? בסדר גמור, מה שלומך? בסדר. בוא, תספר לי קצת איך אתה הפעם הראשונה שהכרת את הפירות. אתה זוכר את היום הזה? את האמת שכן. כל מיני הערות שלו פתאום, כל מיני דברים כאלה שיכול רק הוא להגיד.
כמו נגיד פתאום איזה מחקר רפואי שהוא קרא והוא אומר איזה משהו, משהו מתחכם כזה של איזה משהו שאמרנו. כן. ואיך אתה, כשאתה מסתכל על דור מהצד, בתור איזה בן אדם אתה רואה אותו? מה התחושות שהוא מעביר לך? זה תמיד כזה, הדמות הזאת שצריכה להיות בחבורה, שתמיד יושב שם ומעלה את רמת השיחה, נגיד אנחנו נגיד כולם איזה משהו, ואז פתאום הוא יגיד איזה משהו שיגרום לנו לטעות על מה שאמרנו. שהוא יגיד איזה משהו, ולא חשבתי על זה ככה. היי ענת, מה נשמע? היי, בסדר גמור. את יודעת למה קראנו לך לפה? כן, לצערי אני יודעת. בואי, ספרי לי קצת. נודעה לי הודעה מאוד מצערת, שדור עוזב את הארץ, לטובת לימודים בפראג, לימודי רפואה. מה את אומרת על זה? אני חושבת שבהיכרותי הקצרה איתו, אני הכרתי את דור וישר התחברתי אליו, הוא בן אדם מקסים משכמו ומעלה, ואני חושבת שזה אובדן גדול לחבורה. איזה צבע, איזה מין צבע הוא הכניס לחבורה? הרבה צבעים. צהוב. גם צהוב. צהוב. צהוב, כן, צהוב. כמו החולצה שלך, צהוב. כן, צהוב. את יודעת מה? לא צהוב. אדום כמו לב, אדום כמו הפועל, אדום. אפרופו רפואה, כאילו, לקחת קשה את האוויר. את האמת שאני זוכר את הרגע הזה שוואו, קשה לדבר על זה. כאילו קשה לי ממש, אני זוכר את הרגע הזה שכאילו הודיעו לי שהוא עוזב. טוב, די. מיד נצפה בתגובתם של החבורה על עזיבתו של דור. בואו נמשיך. חזרתי לביתה שלי. שם נפגשנו לפני כשבוע. כעת אנו נפגשות שוב, שלדור נותרו רק כימים בודדים בארץ. אז מה לי? רק עוד כמה ימים. עוד כמה ימים ודור עוזב. מה התחושה? ספרי לי. תראי, התחושה, קשה קצת להגיד עכשיו, את יודעת, הוא עוד בארץ, זה רק עוד שבוע עד הטיסה שלו, אבל אני מאמינה שיעבור עוד שבוע ועוד שבוע ועוד חודש ועוד שנה, זה כבר יתחיל להיות כאילו עד פה. זה יהיה קשה. הוא יחסר לי. איך הוא סיפר לך על העזיבה שלו? תראי, לא אשכח את זה. אנחנו נפגשנו, לא, מה זה נפגשנו? הוא אמר לנו, בואו אליי הביתה, אני רוצה להגיד לכם משהו, הזמין את סטארסטי, הזמין את מאי, את גברי, את נוי, אותי. מה שאני לא אשכח זה שמשמאלי יושב סתיו, מימיני, כי את ישבת, את זוכרת, נוי ישבה, כן? ופשוט מאוד הוא אומר לנו, עומד ככה, באמצע החדר, ראש זקוף, הוא אומר לנו, תקשיבו חברים, אני עשיתי החלטה, אני החלטתי שאני הולך ללמוד רפואה בחול, בפראג. באותו רגע, נוי, הפנים שלה, סיד, היא החזיקה כוס ככה ביד וכאילו, והיא רועדת פתאום שהיא שמה, שהוא אמר את המילה צ'כיה, היא כבר ככה. סתיו זה היה, לצערי, כי אתה קצת, אתה יודעת, נוי עוד ירצה מזה בסדר, אבל סתיו, וואו, הלב שלו התחיל לדפוק במהירות, והוא נהיה לבן, והוא התחיל ככה לפרקס, אני יכולה, את יודעת מה? לדעתי גם באותו יום, אפילו קצף יצא לו מהפה, אני לא צוחקת איתך, והוא היה לידי, אני זוכרת את זה. הוא ממש, הוא לקח את זה קשה, חבל לך על הזמן. וזהו. גם, מה? אני חזיתי את זה, שלא תחשבי שאני זה. אני חזיתי את זה שהוא עוזב. אני ידעתי את זה. למה? בגלל שמאז גיל צעיר הוא היה מעלה בפניי כל מיני דברים. הוא היה אומר, אבא שלי למד רפואה באיטליה. הוא היה אומר לנו, אנחנו ביום שישי היינו רוצים להיפגש.
הוא היה בא והיה אומר לנו, לא, אני לא יכול, יש לי לתרגם מאמר, יש לי חוות דעת לעשות, להחליף חניות. כאילו, מה את חושבת, יעל? זה הכל בא על הזמן הפנוי, על הזמן האיכות שלנו ביחד. הוא זרק את זה לאיפה לעזאזל כבר משם, מאותה תקופה, ואני שמתי לב לזה, אבל את יודעת, אני לא אמרתי כלום, כי אני לא רציתי סתם ככה, את יודעת, להטיל פצצה. אבל מה? הוא היה, בתקופה הזאת, אני כבר ראיתי שהוא טרוד, שיש לו שאלות לגבי העתיד שלו, ואני ידעתי שהוא גם מתלבט באותו זמן, הוא אמר למה, אני לא יודע, מתלבט בין וטרינריה לרפואת גוף האדם. מה? זה לא לראות משהו שקורה? אז את אומרת שזה מתוכנן עוד מזמן. תראי, אם את תשאלי אותו, על פני השטח הוא יגיד לך שלא, בוודאות הוא יגיד לך. אבל אני אומרת לך, זה מתוכנן כבר מזמן. עוד מזמן, תכנן את זה. אז יכול להיות שאת מרגישה גם קצת נבגדת? קצת. אני מרגישה נבגדת. הבן אדם, זה כמו שאת תהיה לך באמצע הים, תהיה ספינה תרופה. וסליחה, מה זה ספינה תרופה? ספינה באמצע הים והספינה עומדת לטבוע. על הספינה, אמא שלך, אבא שלך, אחותך, הכלבים שלך, האוסף שעונים, החוות דעת, המאמרים, ואיפה כל האוסף של הפינגווינים שלא אמרתי עדיין. והוא יודע שכולם נידונו למוות, ורואה את כולם כבר מחשבים את השעות האחרונות שלהם. ופתאום, בזווית העין, מה הוא קולט? הוא קולט סירת הצלה. מתקדם אליה, ואחרי כמה צעדים הוא רואה שהסירת הצלה, אבל מה? יש במקום רק לבן אדם אחד. ומה הוא החליט לעשות? בלי שאף אחד ראה, נכנס לתוך הסירת הצלה, ושלשל אותה למטה, לים, ופשוט מתחיל לחתור. ואומר ביי ביי משפחה, ביי חברים, אתם תמשיכו לטבוע לכם שם בישראל, אני טס לפראג, יש לי תוכניות. עכשיו מה את חושבת? אני זאת שאני עוד יצאתי מזה בזול, מה עם נויה מסכנה? את יודעת מה הוא היה מלמד אותה אנגלית? ועכשיו בואי תעני לי בתור אישה משכילה שלומדת עכשיו באוניברסיטת תל אביב. מי ידאג לזה עכשיו לאנגלית שלה? אולי המדינה תדאג לזה? לא יודעת, אולי ראש העיר, שר הביטחון, מי? אולי, את יודעת מה? יותר טוב, אולי הכלב שלה ידאג לזה, מה את אומרת? נוי, זה נכון מה שאני אומרת? גם את מרגישה שנטשו אותך? ברור. זה לא תגידי, הוא יורד פה 5 דקות לקנות לחם, חלב, ביצים ככה. את יודעת, זה לא, אגב, ביצים. זה איפה כל האנגלית שהוא לימד אותי? איפה? דורה מתקיל אותי, אל תראי אותו ככה. מתקיל אותי, אמר לי, זורק לי ככה באוויר, נוי, אג. תראו לו ביצה. אמר לי, נוי, פרוג. מבלבל אותי. הייתי אומרת לו, צפרדע. היה אומר לי, נוי, מנגו, תנה למנגו. ואיפה השאלות הקשות יותר שהוא אמר לי, נוי, איפה רגליים? פיט. מה שאמרת מחזיר אותי לסרטון שמצאתי בארכיון. בואו נצפה. מה הרגשתן? מה אתן חושבות? את יודעת מה את עושה לי? את יודעת מה קורה לי בגוף שאני רואה את הסרטון הזה? מחזירה אותי, מה זה אחורה? אבל אחורה. אני אשכרה, באותו יום למדתי מה זה תפוזים סינים. עכשיו, מה אני אומרת לעצמי? אתמול זה היה תפוזים סינים. מה יהיה מחר? מי ילמד אותי מחר על הגלקסיה? מי ילמד אותי מה קורה לאט כששמים אותה בחומצה? יותר מזה אני אגיד לך.
דור הכניס הרבה עניין והרבה תחכום עם השאלות שלו, שהוא היה שואל זה, הוא היה יוצר סכסוכים, יוצר סאגות, היה מכניס עניין, פלפל, שאלות חושניות. איזה שאלות? יודעת מה? יש לי דוגמה להראות לך, תראי איזה שאלות הוא היה שואל אותנו. לא שאלות, היה מכניס עניין. חידה יפה נראה מי יפתור, כך הוא כתב, נקודותיים. במקום מסוים יש בית מלון עם אין סוף חדרים. בכל חדר יכול להיות רק אדם אחד. זה גם חוזר לנו הקטע עם הספינה, שהוא לקח את הספינת הצלה, הוא בחר במקום האחד, הוא בחר את זה. גם פה, תשימי לב. בכל חדר יכול להיות רק אדם אחד. כל החדרים מלאים. בן אדם אחד מגיע ללובי, מבקש חדר ומקבל. איך? עכשיו, יותר מזה, היה לו את המשחקים, הצבאות היה אומר סבבה והכל, אבל את הארוחות שישי שלו הוא מעדיף בחדר זבל. סבבה והכל, אבל התחביב שלו זה לשאוב לך את הנזלת מהאף. יכול להיות שאולי לקחתם קצת קשה מדי את העזיבה שלו? בכל זאת, חבר טוב, הולך להגשים את עצמו, לחיות במקום שונה עם אנשים שונים, הולך לעשות משהו גדול. אני משהו גדול. למה את אומרת את זה? יש משהו שאת רוצה להגיד לי? בואי ליקוש, שתפי, אני רואה שיש לך משהו לומר לי. הוא לא הולך ללמוד רפואה. אל תסתכלי עליי ככה, אל תסתכלי עליי ככה, אני רוצה שהאמת יצא לה. די, לא יכולה יותר. באיזה אמת מדובר? הוא נוסע לקנות אייפונים באילת. את יודעת שעכשיו אין דרך חזרה. די נוי, די, נמאס לי. למה זה נטל? אני רוצה שהאמת הזאת תצא לאור. די, לא רוצה לשתף פעולה עם השקר הזה. נמאס לי, די. לא רוצה כל החיים שלי לסחוב איתי את העול הזה. למה נראה לכם שהוא משקר? הוא אמר לכם שהוא הולך ללמוד רפואה ובעצם הוא רק נוסע לאילת לקנות אייפון? אז בואי אני אגיד לך, בעבר דור היה נוסע לקנות אייפונים. כל אייפון שהיה יוצא, דור היה הראשון שהיה לו אותו. סבבה? עכשיו הוא טס, הוא לא רוצה להגיד. למה הוא מפחד להודות בזה שיש לו התמכרות לאייפונים. זה הרבה יותר נוח להגיד שאתה טס ללמוד, זה הרבה יותר יפה להגיד שאתה טס ללמוד רפואה, מאשר להגיד שאתה טס לאילת להביא אייפון. אני חייבת להודות שאפילו אני מופתעת. כולנו. כמו כולנו. בשביל מה כל הסיפור הזה? תראי לאן הטכנולוגיה הביאה אותנו. איפה הימים שהיינו יושבים, מדברים, צוחקים. למה כל זה? דור הוא קורבן של הטכנולוגיה, אנחנו קורבנות של דור. אין דרך יפה להגיד את זה, יעל. יש לכן אולי כמה דברים שהייתן רוצות להגיד לדור לפני שהוא נוסע? כן. דור, אל תיסע. אל תיסע. אנחנו מבטיחים לעזור לך, אנחנו נשקם אותך. כמו שאתה היית עוזר לנו ללמוד, והיית באמת אח על מלא, אבל אל תיסע, אנחנו נשקם אותך. תמיד אמרת שהשמיים כחולים, אבל בשבילך הם שחורים. ההתמכרות הזאת הרפלה לך את הראייה. תראה כמה רחוק הגעת איתה. חוק הדלת. אני לא אנסה לשכנע אותך לא לטוס, אבל, כי אני יודעת שאתה לא, זה כך או כך אתה תטוס, אני יודעת את זה, אבל תזכור שאני פה ואני מחכה לך, וכל עזרה שתצטרך, אל תהסס לבקש. אני אוהבת אותך. למרות הכל, אני אוהבת אותך. אכן תמונות קשות. התקשרנו לדור לקבל תגובה שלו, אבל הוא לא הסכים לענות לנו. רק אחרי כמה ימים הוא שלח לנו תגובה כתובה. בואו נראה מה הוא הגיב. כל הדברים שנאמרו ברעיונות יצאו מכל פרופורציה. ביני לבין סתיו אין שום רומן. מאי, את יכולה להיות רגועה. בעבר באמת נסעתי לקנות אייפונים באילת, אך כל טענה על קניית אייפון באילת בימים אלה היא שקרית ורחוקה מהמציאות. לימודי הרפואה שלי יתחילו בקרוב והתקיימו כסדרם, למרות יללותיהם שלי ונוי שהכריחו את עצמן כלא יותר מחברות קנאיות ולא מפרגנות. אני המום ומזועזע מתחקיר זה. אנסה בכל יכולתי שתחקיר זה לא ישודר, אדאג לפיטורה של יעל, ואם צריך שגם לא תקבל שום תוכנית נוספת בעתיד ושום פרויקט בכלל. אינני חייב להתנצל בפני אף אחד. הקורבן פה הוא אני. בושה שערוץ מכובד מסכים לערוך תחקיר כזה שאינו משקף את המציאות האמיתית.
נקווה שבפראג הטלוויזיה היא קצת יותר איכותית, ושהאנשים שמשתתפים בה יהיו מפרגנים, חכמים, ומי יודע, אולי גם יצליחו להביס אותי בפוקר. למרות איומיו של דור, אנחנו ניפגש בעונה הבאה של דיאלוגים מהמרפסת, בעזיבתם העוד יותר מפתיעה של נוי, ליקוש ועמית, שטסים לדרום אמריקה. תודה שצפיתם בתוכנית שלנו. שלום ולהתראות.